אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. אפשר כבר לסיים? אני כבר מאחר לי פגישה. לא נראה לי חבר. לא שמת לב שהתבלבלת בספירה? זהו, זה נראה לי מספיק. לא אמרת שאתה הולך לבקר את סבתא שלך בערב? כן, אז מה? בסדר. אם אתה מוכן לקחת את הסיכון, אני כבר יכול לשמוע את ההספד. אוי, סבתא, אם רק לא הייתי מתעצל, לרחוץ ידיים רק עוד פעם אחת. נראה לי שעכשיו זה באמת כבר נקי. יש מצב שנגעת שם קצת בברז, לא? עדיין לא. לא. לא בדיוק. אולי די כבר? כמה סיבובים עוד אפשר לעשות? נמאס לי. החיים שלי מתבזבזים על סיבובים בכיכר הזו. לפחות אתה עדיין בחיים. אתה לא באמת חושב על זה. אתה לא תעז. כן? תחזק את החגורה. או שבעצם למה? אל תחזק. סיימנו עם הבדיקות. אני לא רוצה להגיד, אמרתי לך. אז אל תגיד. נראה לי שעדיף לשנינו שתנוח קצת. רואה? לפעמים עדיף פשוט לזרום. לזרום זה כזה overrated. מי יודע אם נחיה מחר אחרי השטות הזאת שעשית עכשיו. אולי, אבל לפחות נתפוס קצת שמש לפני. בא לשחות? אתה רציני? מי יודע מי שחה במים היינו לפניך? אני גם לא רואה פה מקלחות בשום מקום. אני די בטוח שראיתי כאן ברקודה הרגע. ומה יהיה על סבתא? הייתי צריך ללכת על סרטן. זה תמיד עובד.